ילדה גדולה. היינו פעם בשיעור עליה. אנחנו רק ליד רצינו, זה היה כבר סגור. זה היה ארבעה, כולי סוגרים. אנחנו פעם היינו באותה לבור, וחיים שכף תוכנית, דרך על הגב, הוא היה בית גיל. אבל עדיין, כשבאנו, אני זוכר, עשינו את הסיוט, נכנסנו פה, ומעבה האדמה יצאנו פה, בצד הזה. ואתה יוצא דרך חריץ,